חברים יקרים, איזה טוב לפגוש אתכם שוב. אומרת התורה, פותחים פרשת ויקרא, ספר ויקרא, ושם נאמר, ונפש כי יקריב קורבן מנחה להשם. אומרת הגמרא במנחות שכאן מדובר על אני, כי רק אני מקריב מנחה, רק סולת ולא איזה קורבן שמן של בהמה. אומרת הגמרא, ורק עליו נאמר ונפש, שהוא כאילו הקריב את נפשו לפני השם, ככה הקדוש ברוך הוא מחשיב את זה. למה? אנחנו פוגשים את הכמות של מנחה, של קורבן מנחה, עיסרון, גם אצל, אצל העומר, שעם ישראל קיבל מן כל יום, עומר לגולגולת, ועשירית האפה, זה היה אותו עיסרון. אז אני, אין לו מה לאכול, רק את אותו עיסרון שרגלים לאכול כל יום, אותו הוא מקריב להשם, כאילו הוא אומר, היום אני לא אוכל, היום אני מקריב את כל מאכלי לפני הקדוש ברוך הוא. זה מה שחשוב, כמה בן אדם מקריב. יכול להיות שהוא מקריב מעט ולא הרבה, אבל העיקר איך הוא מקריב את זה. נפש, הוא מקריב בשמחה אל הקדוש ברוך הוא את מה שיש לו. ויש כאן שני מסרים. מסר אחד שהעיקר איך אנחנו נותנים, ומסר שני שאומר הקדוש ברוך הוא, למה לי רוב זבחיכם? שלא ננסה לנדב כדי להראות כמה אנחנו עשירים, כמה אנחנו מסוגלים, אלא שהנתינה תהיה במרכז הנדבה. אז ככה אנחנו גם חווים בשבועיים האחרונים, איך שכל הציבור מתגייס לתרום ולתת ולעזור לאותם הפליטים מאוקראינה, לאחיותינו ואחינו שבאים מהמזרח, ואנחנו נקווה שזה יקרב את נפשנו אל הקדוש ברוך הוא. שבת שלום.